התופעות השקריות שמתרוצצות בימים האחרונים ברשתות החברתיות בנוגע לחיסונים, כמו בוודאות הזריקו לראש הממשלה מים, או קראתי שהחיסון משנה את המטען הגנטי, כל אלה מובילות אותנו למצב של אינפודמיה, מגפה של הפצת מידע שקרי ומטעה שמתפשט ללא שליטה. זה לא שהקורונה המציאה את הפייק ניוז, כבר למעלה מעשור שהרשתות החברתיות הפכו לבית גידול של הפצת חדשות כזב. המודל העסקי שלהם, האלגוריתמיקה שלהם, הכל מתוכנן כך כדי שפוסטים ותכנים שקריים מקבלים יותר חשיפה ומגיעים לכמות עצומה של אנשים. אז מה עושים? חלק מענקיות האינטרנט, יוטיוב, טוויטר, פייסבוק, הודיעו על כוונתן למחוק תכנים שמפיצים מידע שקרי לגבי החיסונים. אבל עד שהן יחליטו לטפל גם באינטרנט בעברית, חשוב להקים גוף שתפקידו לאמת עובדות שמופצות ברשת. גוף שיתפקד כמסכה מפני רסיסי הפייק ניוז שמופצים לאוויר. ובינתיים, האחריות היא גם עלינו. גם אנחנו צריכים לחשוב פעמיים לפני שאנחנו מהדהדים תוכן לא מהימן או לא בדוק. חשוב לזכור, הצפת הרשת בעובדות לא נכונות, בוודאי בהקשר של החיסונים מהמגפה, היא עניין של חיים ומוות.